אז ערב טוב לכולם, כיף שהצטרפתם. ככה, אז בעצם במרכאות, מה התבשיל של היום? מה הכנתי להיום? היום בעצם אני רוצה לדבר על עולם התנועה, אה, צליות, אי נוחות, תפיסויות, כל דבר שקשור בעצם לתנועה, התנהגות, אוקיי? כשמה שאני הולכת לעשות היום זה פשוט לקחת אתכם נקרא לזה מסע לתוך הראש שלי, אוקיי? איך אני חושבת, איך אני רואה, איך אני בוחנת, מה המשמעות בעיניי של תנועה, ובעצם מה הביטויים של זה, בסופו של דבר, בכל רמה. אה, פיזית, נפשית, התנהגותית, כל הרמות, אוקיי? אז ככה, קודם כל אני אגיד שתהיה לנו שנה טובה, אזרחית טובה חדשה, חג חנוכה שמח וכל הדברים, שיהיה לנו רק טוב. עכשיו, אז זהו. אז מפה נתחיל. אז ככה, בעצם מבחינתי ההתבוננות על עולם התנועה הוא, כמו שאני תמיד אוהבת לעשות דברים, זה מבפנים החוצה. אוקיי? מבחינתי צליעות לא מתחילות בשלד, אלא מתחילות בעצם במערכות הפנימיות. אוקיי? אם אני רגע אדבר סינית, אוקיי? כבר התרגלתם שאני מדברת סינית, זה בסדר. אז אם אני אדבר מבחינת העולם של הרפואה הסינית, מי שאחראי, ככה אני מפשטת את זה, מי שאחראי על עולם התנועה הוא מערכת העיכול, אוקיי? אז זה קודם כל כזה כוכבית, לשים בצד. ההשפעות של מערכת השלד, ההתפתחות של מערכת השלד, פגיעות במערכת השלד, קשורים באופן מאוד משמעותי לכל תהליכי העיכול, אוקיי? אז אם בעצם, סתם לדוגמה, אנחנו נתלונן על זה שהכלב בעצם התגלה אצלו כשהוא הגיע לגיל חצי שנה, היפ דיספלזיה, אוקיי? בעצם בעיית הגן. ואז הרבה פעמים האמירה, בגלל שזה חצי שנה, זה בטח מולד, אוקיי? ככה הוא נולד. כנראה זה גנטי מההורים, וככה הוא נולד. התשובה שלי שברוב המקרים זה לא נכון, אוקיי? מה שמשפיע על התפתחות השלד, קשור על סך התפתחות הגור, או השיח, או החתלתול, כן? מגיל אפס. עכשיו, גיל אפס יכול להיות כבר מהבטן של האימא, זה נכון, אבל לא בהכרח כי זה גנטי, אוקיי? כי יש השפעות על תהליכי התפתחות כבר בשלבי הריון של האימא. איך אחר כך הבעל חיים יוצא החוצה לעולם, כן? גם מסביר לנו איזה בעיות עלולות להיות. איך התזונה בהתחלה גם יסביר לנו מה הדברים שיכולים להיות, אוקיי? הכל בעצם מושפע מהכל. עכשיו, אז כשאנחנו נתבונן על כל מה שקשור לעולם השלד, אנחנו רגע נפתח את הראש ובעצם נגיד, הצלייה היא הסימפטום, רק הסימפטום של בעיה עמוקה הרבה יותר, אוקיי? אז עכשיו ששמנו את זה כבסיס, בואו נחשוב מהם הבעיות העמוקות יותר. איך זה קורה, למה זה קשור, אוקיי? חלק מזה קשור גם לתקשורת, כן? הרבה פעמים יש פערים בתקשורת בין בני אדם לבעלי חיים. סתם דוגמה, אוקיי? מה קורה לרוב כשבעל חיים נכנס נקרא לזה דריכות, תשומת לב, מתח, אוקיי? הרבה פעמים. הדבר הראשון שהם יעשו זה בעצם רגע לעצור ולהקשיב. מה זה? אוקיי? עכשיו, זה איזשהו דיפולט התנהגותי, הישרדותי לחלוטין, כן? שמענו משהו, שנייה נעצור.
זה נכון לגבי סוסים, זה נכון לגבי חתולים, זה נכון לגבי כלבים. עכשיו, מה הדבר הבא שקורה אחרי זה? הוא תלוי עולם הבעל חיים, אבל הרבה פעמים ההליכה האיטית, רגע לבדוק, רגע להבין מה קורה פה, כן? ככה זה עובד. עכשיו, הרבה פעמים אנשים פוגשים את חוויית התסכול והקושי כשבעל חיים הולך לאט מדי, אבל בדיוק כשהם הכי ממהרים. אוקיי? בדיוק רציתי להגיע לשם ועכשיו, עכשיו אני חייבת לחזור הביתה מהטיול, כי אני מאחרת, אני חייבת לצאת לעבודה. ובדיוק עכשיו הם מרחרחים כל עץ, או כל משהו בדרך, או בדיוק הסוס עכשיו חייב לראות מה קורה אי שם מעבר לאופק, עכשיו, אוקיי? עכשיו, בגדול, הם בעצם אומרים לנו בשפה עדינה, די, את מלחיצה אותנו. שחררי, בואי ננשום, אנחנו נגיע לשם, לאט לאט, לא צריך להילחץ, אוקיי? אז יש הרבה דברים שכקונספט אנחנו מאוד הפוכים בו בעולמות התקשורת, כן? ובעצם הם באים לסמן לנו, רגע, בואו ננשום, קצת מלחיץ החוויה הזאת, אוקיי? זה איזשהו בסיס תקשורתי. עכשיו, למה אני אומרת את זה? למה פתאום זה חשוב להתייחס לעניין הזה? כי הרבה פעמים, אם אני רגע אכנס עמוק לעולם הנפש והתקשורת בין האדם לבעל חיים, שאיתו, איתה, אז הרבה פעמים הצליעה שהם יכולים להביא קשורה בעצם אבל ביקשתי שנרגע, אבל ביקשתי שנרגע, אבל ביקשתי, בבקשה, לא עובד. אני אלך קצת יותר עקום. בסוף אני אלך צולע, כן? כשאני צולע אין ברירה, צריך ללכת יותר לאט, אוקיי? עכשיו, כל המהות של גוף נפש היא מחוברת לגמרי, אוקיי? אין כזה דבר, משהו שהוא לא מחובר מהעומק. אז כל הנושא של תנועה הוא לא רק התפתחות, הוא לא רק שלד, הוא גם מאוד נפש ותקשורת, אוקיי? בעולם הסוסים, הרבה פעמים מכירים את זה. וואי, בדיוק עכשיו, ביום לפני התחרות, זהו, הסוס צולע לגמרי. והוא אפילו היה ביום מנוחה, אוקיי? למה? כי הסטרס עולה לפני התחרות. מה הדרך שלנו להרגיע ועכשיו את הסטרס? בוא נצלע. אוקיי? עכשיו, חלק מזה יכול להיות כמובן מאימון לא הגיוני לפני, אבל הרבה פעמים לא דוחפים חזק מדי את הסוסים לפני תחרות, אבל זה קורה הרבה, אוקיי? אז כל הנושא של עולמות הסטרס והתקשורת, יש להם חלק משמעותי בכל מה שקשור לצליעות, לתנועה, או לאיזשהו ביטוי של רגע בוא נאט, אוקיי? עכשיו, הרבה פעמים בעלי חיים צריכים לצרוח כדי שאנחנו נקשיב להם, כן? הרי הם ביקשו קודם בצורה מאוד נעימה. הם אמרו בבקשה אולי נרגע. לא הקשבנו. אז בסופו של דבר הם יביאו משהו שאנחנו לא יכולים להתעלם ממנו, וזה יהיה ספציפית בנושא של השיחה היום, צליעות, בעיות תנועה, אוקיי? כי אז אנחנו לא יכולים לא להקשיב לזה, אנחנו עכשיו חייבים ללכת לאט, חייבים להקשיב להם כי הם סובלים, אוקיי? זה דבר אחד. דבר שני זה באמת כל הנושא שקשור להתפתחות, אוקיי? עכשיו, ברוב המקרים אני יכולה להגיד של בעיות שלד שהגיעו אליי, הטיפול היה בגלל כל מיני דברים בבסיס החיים שלהם, אוקיי? מה זה אומר? כן? אז הדבר הראשון שאני אגיד זה בעיות שלד כקונספט, תשכחו את הרעיון הזה שזה מפרקים, אוקיי? פה אני רגע עושה דווקא הרחקה, התרחקות מעולם הווטרינריה, בסדר? בעצם בעולם הווטרינריה, בכלל בעולם הרפואה, יש יכולת לבחון מצב שלד, כן? היום כבר עם מכשירים מתקדמים כמו MRI ו-CT, אבל בוא נגיד שרוב האנשים לא ילכו לבדוק צליעה של כלב או של סוס או של חתול ב-MRI או CT. ברוב המקרים עושים צילום, כן, רנטגן, ואומרים, אוקיי, אנחנו רואים כן או לא בעיה במפרק. עכשיו, בוא נגיד שרוב הצילומים לא רואים.
לא באמת רואים בעיה במפרק, אלא אם כן באמת יש איזושהי שחיקה, או שהמפרק לא יושב בצורה מסודרת. אבל כדי שבעל חיים יגיע למצב שיש שחיקה במפרק, זה כי המצב היה גרוע הרבה זמן, והצליעה הייתה ניכרת הרבה לפני שעשו את הצילום, אוקיי? עכשיו, רוב הזמן, בעיות התנועה הן ברמת השריר. עכשיו, דבר אחד שמאוד חשוב להבין, שהשלד, העצמות, לא היו נמצאות במקום שלהן בלי השרירים. מה שמחזיק את השלד זה השרירים, זה לא העצמות עצמם, אוקיי? אז אם יש לנו בעיות שהן בעיות פרקים, שהן בעיות של צליות, בעיות תנועה, פריצות דיסק, כל מה שתגידו, הכל מתחיל בעולם השריר, אוקיי? הוא לוקח לו המון המון זמן להגיע לעולמות השלד עצם, אוקיי? אז כשמגיעים אליי עם הבחנה של היפ דיספלזיה בגיל חצי שנה, כי זה בדרך כלל הגיל שיתחילו לראות את בעיית התנועה, למרות שלרוב אפשר לראות את זה עוד לפני, בעצם מה שאנחנו נראה זה בחקירה שנעשה, זה בעצם ההבנה שאותו גור, אותו שיח, אותו חתלתול, הופרדו בגיל צעיר מדי מהאימא, או לחלופין האימא הייתה במצב של סטרס מאוד גדול בשלבים הראשונים. היניקה לא הייתה מיטבית, ההזנה לא הייתה מיטבית, החיים היו יותר מדי בסטרס הישרדותיים, אוקיי? שידוע שמערכת העיכול, בטח שמעתם איזה הרצאה אחת או שתיים שלי, שמערכת העיכול בעצם מאוד מושפעת מעולמות הסטרס, תהליכי הספיגה והעיכול מאוד מושפעים מתהליכי סטרס, ואז בעצם, אם המערכת לא סופגת את הרכיבים שהיא צריכה, מצד אחד לא משנה כמה הם טובים, אבל אם המערכת לא סופגת אז במילא לא נכנס, או לחלופין, אם הם גם לא טובים, אז גם אם יש רצון לספוג, אין מה לספוג. ומה שזה אומר זה בעצם שכל מערכת השלד, שהחשוב במהות זה מערכת השריר, לא מקבל את ההזנה הנדרשת, לא מקבל את ההתפתחות הנדרשת, והכי חשוב, לא מחזיק את השלד כמו שצריך. ואז אנחנו נתחיל לראות בעצם, במיוחד דברים שקשורים להיפ דיספלזיה, בגלל שזה אחד המפרקים הכי משמעותיים והכי גדולים שיש בגוף, שהשרירים צריכים להחזיק, אוקיי? יש לנו כמה שרירים מאוד מהותיים שמחזיקים את כל אזור המפרק הזה. אחד מהם זה הפסואס, האחרים זה הגלוטאלים, אוקיי? ובעצם זה שרירים מאוד מסיביים, מאוד מאוד חזקים, שאם הם לא מתפתחים כמו שצריך, אז אין מי שיחזיק את האגן. ואז מספיק שיש קצת משחק, קצת תנועה לא מספיק מיטבית או שומרת, כי לא מספיק מבינים מה שרואים, ואז נהיה לנו מה שנקרא היפ דיספלזיה. אבל זה לא כי יש משהו גנטי, זה פשוט מהיום שהקטנטני הזה נולד, הדברים לא נבנו כמו שצריך, אוקיי? עכשיו, זה אני יכולה להגיד מבעלי חיים שמגיעים אליי, בדיוק בגילאים האלה, בדיוק אחרי האבחון הזה, כשלרוב התלונה העיקרית זה, הם בוכים כל פעם שהם הולכים, מרוב כאב, אוקיי? כי אין שרירים שיחזיקו את השלד. אז במקום שהשלד יזוז, מה שקורה, המפרק מתחכך בקופסת מפרק, וזה כואב מאוד. ואז, במרכאות, כל מה שאני עושה, זה לסדר את התזונה, לתמוך בצמחי מרפא שעובדים בעיקר על תהליכי עיכול וספיגה, אוקיי? ואז אנחנו רואים התפתחות שלד תקינה, אוקיי? ואני מדברת על כלבים מסיביים שאף אחד לא רוצה לנתח, גם אם כמחשבה הם היו רוצים לנתח, אוקיי? לא מנתחים, גם לא נכון לנתח בגילאים האלה בכל מקרה, אבל נגיד וכן היו רוצים לנתח בגלל שהם כלבים מסיביים וגדולים, אז עוד סיבה למה הם לא רוצים לנתח. ואז רואים את ההשפעה בעצם של הטיפול, של התזונה, איך זה עוזר לכלל התפתחות השלד ולהחזקה, והכי חשוב בעצם, להכנסה של כל המפרק ולהחזקה שלו. אוקיי? ואז רואים אותם רצים, משתוללים, עושים הכל כמו כל כלב רגיל.
אוקיי? אז הרבה מזה כבסיס זה קודם כל איך הם מתפתחים. אוקיי? אנחנו נראה את זה כמובן גם אצל סייחים שנולדים בתנאים של סטרס, עם אימא שהיא 100% בריאה, אין שם שום עניין גנטי של שלד, ועדיין הם יכולים להיוולד עם בעיה שקשורה למפרקים או לתנועה ראשונית, כן? וזה קשור אם הם ינקו כמו שצריך את הקולוסטרום, אם הם קיבלו הזדמנות לזוז, כן? הרבה פעמים סייחים נולדים בתא, התא לא באמת גדול, אין להם הזדמנות להביד את התנועה הראשונה שלהם שבעצם תגדיר את הבריאות של השלד, ואז אחרי זה בעצם הם מתחילים לפתח כל מיני מגבלות תנועה, שבשביל זה אחר כך צריך כל מיני התערבויות רפואיות שלצערנו גם לא תמיד מוצלחות, כי הבסיס הוא אם פשוט היה אפשר שיזוזו, אוקיי? התערבו, וזה אגב נקודת המוצא שלי לגבי כל בעלי החיים, לא משנה מה בעיית המפרקים שלהם, לא משנה אם זה פריצת דיסק, אם זה צליות כרוניות, דלקות פרקים קשות, תנועה זה הדבר הראשון. ברגע שאנחנו משביתים תנועה, אנחנו מנוונים שרירים, ובהגדרה אנחנו בעצם גורמים להחמרה של המצב גם בלונגרן, לא רק בשורטרן. במיוחד אם זה בעלי חיים שהם יותר מתבגרים בוגרים, יכולת בניית השריר נהיית פחות אפקטיבית ככל שבעלי החיים מתבגרים, וברגע שאנחנו מנוונים אותם, מאוד קשה אחר כך לבנות מסת שריר מחודשת. ואז אנחנו בעצם גורמים לנזק במקום להטבה במקרה הכולל. אוקיי? אז זה ככה קצת להתחיל לעזור לכם לגלגל את הגלגלים לכיוון של מה המחשבות שעוברות לי בראש, איך אני מסתכלת על דברים, אוקיי? אני אגיד מה הנקודת מוצא שלי בכל מה שקשור לעולם התנועה. אף אחד בטבע לא ישן בשביל לנוח, אוקיי? הם לא שוהים במשך 72 שבוע שלם שעות באיזה תא עד שהם ירגישו שהם יכולים ללכת, אוקיי? בעיקרון, אם אי אפשר ללכת, לא נשארים בחיים. זה חוקי הטבע. זה לא משנה אם זה סוסים, כלבים, חתולים, נמרים, פילים, לא משנה מי. אם אנחנו לא יכולים לזוז, אז אין לנו יכולת שרידות. עכשיו, המנגנונים הפיזיולוגיים, כן, אני רגע שמה בני אדם בצד, כי אנחנו התרחקנו מאוד מהטבע, ויש הרבה דברים שאנחנו לא עובדים איתם נכון לטעמי, אבל אני שמה אותנו רגע בצד. ואני נשארת רגע עם עולם בעלי החיים. בעצם, סתם דוגמה, כן? אם אני אקח מחלה של פרקים, אני אקרא לזה ככה, כן? אלמינייטיס, אוקיי? של סוסים, שזה בעיה, תכלס זה סכרת של סוסים, אם אני אתן לזה כותרת, ובעצם אומרים להם, תחשבו, הרי למינייטיס זה מחלה שהתוצר שלה כמו סכרת אצל כל בעלי החיים, כולל בני אדם, המקור שלה הוא מעולמות הסטרס. אוקיי? סטרס, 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 סטרס סכרת. אוקיי? יכול לקחת גם לבעיות כליות, לבעיות לב, לזה, אבל סכרת היא אחת ברשימה שם. עכשיו, תארו לכם שאתם בעצם כל הזמן בסטרס, כן? ומתוך כל הסטרס הזה, המערכת המטבולית שלכם והמערכת ההורמונלית שלכם פשוט התפקששה לגמרי. פיתחתם סכרת, אוקיי? עכשיו, הסטרס מלכתחילה נוצר, כן? כי אם אני רגע אדבר על סוסים, כי נמנע מהם תנועה חופשית. והם עומדים בתא כל היום. והם לא יכולים לזוז ולפרוק את האנרגיה שיש להם, אוקיי? ואז מרוב כל הסטרס הזה התפתח להם למינייטיס. עכשיו, מה הטיפול? שלא יזוזו. אוקיי? כאילו, זה קצת אבסורד כשחושבים על זה, כן? אז בעצם, הדרך היעילה ביותר להחלמה של המחלה הזאת, וזה אני אומרת מניסיון של שיקום של מקרים שלחלוטין כולם אמרו תרדימו, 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 והם חזרו לפעילות מלאה, זה לזוז. קודם כל, זזים. אחר כך נדבר, אבל קודם כל לזוז, אוקיי? במובן הזה, אני אומרת, ברגע, הרי מה הפסיכולוגיה הפנימית, הדינמיקה הפנימית ההישרדותית, עזבו רגע היגיון, לא היגיון, מה אנחנו חושבים, מה הרפואה לימדה אותנו, שימו הכל בצד. בעולם הטבע,
מישהו שלא יכול לזוז שווה מישהו מת. זה לא רצוני, זה הישרדותי, גנטי, כל מה שאתם רוצים. אלה המנגנונים הטבעיים הבריאים. אז אם אנחנו לוקחים בעל חיים ואנחנו אומרים לו, אתה חולה, אל תזוז יותר, בסאבטקסט זה מעורר אצלו, באוטומט, אני עומד למות. אוקיי? אז יש את הדרמטיים יותר, שממש יצעקו, זהו, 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 אני עומד למות. ויש את הפחות דרמטיים, שלא יגידו את זה בקול רם, אבל הם ירגישו את זה. אוקיי? עכשיו תחשבו כמה מתח, כמה סטרס, כמה זה מעמיס על מערכת שתכלס אמורה להרגיע את עצמה אל תוך עולמות ההחלמה. אוקיי? אנחנו פשוט במו ידינו שמנו מרחק שנות אור מהמקום הזה. אוקיי? בגלל שאנחנו חושבים אחרת, בגלל שלימדו אותנו אחרת, בגלל שנחשפנו לדברים אחרים. אוקיי? עכשיו, כמהות, לא משנה באיזה מצב מגיעים אליי, נבנה את כלי התמיכה, נעשה את העבודה הנכונה, אבל נשארים בתנועה. אף אחד לא נשאר במקום, אף אחד לא נכנס לכלוב, אף אחד לא נכנס לתא, אף אחד לא נשאר לא לזוז. אוקיי? לא לזוז אומר חוסר זרימת דם, לא לזוז אומר אי נוחות וכאב, לא לזוז אומר בסופו של דבר חוסר החלמה. ניוון שרירים, בעיות תנועה אחרות, מערכות פיצוי אחרות שקורות בגוף. זה אינסופי, השביל הזה, כן, שיכול לקחת למקומות הלא טובים, לעומת אם נעלה על השביל הנכון, גם שם ההחלמה היא אינסופית, אוקיי? אז זה קודם כל רגע להתחיל להבין מה הבסיס, איך אני מסתכלת על הדברים, לאן אני רוצה לקחת בעצם את כל מה שקשור לעולמות התנועה. עכשיו, מאיפה בעצם, אז נגענו באופציה אחת, כן? בעיות צליעה שמגיעות ממקור של חוסר הזנה בינקות, אוקיי? סיבות אחרות יכולות להיות באמת דינמיקה של קשר, אוקיי? אני מכירה למשל אמ, בעלי חיים שלמדו לתקשר עם האנשים שלהם דרך תנועה, או יותר נכון דרך צליעות, אוקיי? משהו לא מסתדר, משהו לא מדויק, משהו לא נוח, טוב, נסמן את זה. מאיזושהי סיבה, עכשיו תזכרו, אוקיי? בעלי חיים מתקשרים איתנו מתוך העולמות של הקשב שלנו. הרי זה לא שהם לא ניסו סתם במרכאות, כן? להביא שלשולים, להביא הקאות, להביא שיעולים, להביא התגרדויות, יכול להיות שהם ניסו כל מיני, ופשוט זה משהו שפחות מפריע לכם בעין. אז הם הביאו צליעה, אוקיי? לא, זהו, זה עד כאן, זה הגבול שלי, צליעה. אוקיי? בסופו של דבר, סגנון התקשורת מאוד תלוי בנו, לא בהם, כן? איזה דבר שהכי מטריד אותנו, שהכי מציק לנו, שאנחנו נעשה סטופ כדור הארץ, עכשיו צריך לטפל בזה, אז הם יביאו את זה לשם. כי אם לא הקשבנו קודם, אז הם יחפשו. כן? איך קוראים למשחק הזה? החמקר, כן, הם עושים איתנו מתחמם, מתחמם, הנה, לזה הם מקשיבים, סבבה. אז על זה אנחנו נשב עכשיו, אוקיי? ואז כל פעם שאתם תצאו מקו הישר שלהם במרכאות, טוב, ניצלה. לא, לא מדויקים. ניצלה. לא, לא מדויק, ניצלה. אוקיי? ואז פתאום ככל שאתם מתדייקים, יש פחות ופחות צליעות, יש פחות ופחות נוקשות, יש יותר זרימה, ליטרלי, יש יותר זרימה, אוקיי? גמישות, זרימה, תנועה, זה בדיוק זה, אוקיי? אז יש לנו בעצם כל מיני סיבות ללמה מערכת השלד תהיה דרך התקשורת. עכשיו, אני רוצה, רגע, הכנתי כמה תמונות, סתם, להמחיש לכם מה עובר לי בראש כשאני מסתכלת על בעל חיים ומחפשת צליעה. אוקיי, בואו נראה. אני רגע אעשה לכם שיתוף מסך. אוקיי, שנייה אחת. אוקיי, אוקיי.
אז בעצם מה שאתם רואים פה, זה התמונה הראשונה שאני סתם במקרה כזה היה סוס, אז לקחתי סוס. אני בעצם מתבוננת קודם כל כשאומרים לי הסוס צולע, הכלב צולע, החתול צולע, לא משנה. מבט ראשון אני מסתכלת ואני אומרת, קודם כל, איך באופן כללי השרירים נראים לי, איך היציבה נראית, מה המצב הקו גב, מה המצב החזקת הבטן, איך השרירים באופן כללי נראים, החזקת צוואר, כתפיים, כן, אני מסתכלת ככה. שלב הבא, אני בעצם נכנסת למקום הזה ואומרת, אוקיי, ככה, אוקיי. שלב הבא אני אומרת, אוקיי, מה האזורים של איזה איברים מבפנים נמצאים באזורי שריר שלד שבהם מתלוננים או הבעל חיים מתלונן שמציק לו, אוקיי? אז אחרי שעברתי את התמונה החיצונית של השלד, אני מתחילה במרכאות בעיני רנטגן להיכנס לאיברים הפנימיים. מה יושב שם, איפה נתפס, איפה לא נתפס, למה זה קשור, אוקיי? זה שלב ב'. אחר כך, אני בעצם נכנסת למצב הזה, אוקיי? שזה בעצם מצב של חתך סלייס, כן? אם נגיד החלטתי שהבעיה היא באזור גב מרכזי. מה שאני אעשה זה סלייס של הגוף, במרכאות, ואז אני נכנסת פנימה. איזה מערכות פנימיות יושבות, שמשפיעות על המערכות היותר חיצוניות, שבסופו של דבר משפיעות על השריר, על העצמות, על הגידים, על הרצועות, על העצבים, על הכל, אוקיי? בעצם, כשלב ראשון, צריך להבין שכשמסתכלים על האנטומיה של בעל חיים, כן? כשאני מסתכלת על האנטומיה של בעל חיים, אני מסתכלת בצורה כזאת, על כל הרבדים האלה. בהתבוננות שלי, בהסתכלות שלי, אני עושה סלייסים לבעלי חיים, מבפנים החוצה. מה יושב איפה, מה קשור למה, מה מושך על מה יכול להיות משפיע על מה, ואז למה זאת התוצאה שיש לי, אוקיי? תוסיפו על הסלייסים האלה ועל האנטומיה מבפנים החוצה את כל זרימת המרידיאנים, איזה מרידיאנים עוברים איפה, איזה נקודות קשורות למה, למה יש לי מיפוי דווקא באזור הזה לעומת לא באזור אחר, מה התנועה של הפרווה על הגוף, אוקיי? זה inside out, אוקיי? אני צריכה להבין למה דווקא פה, למה דווקא ככה, למה בתנועה כזאת, למה בצליעה מסוימת כזאת. ואם אני לא אבין את כל מה שקורה על המערכת, אז א', בעצם אני מטפלת בסימפטום ולא בבעיה, והדבר הכי חשוב, אני בעצם לא עוזרת לבעל חיים, אוקיי? כי אם אני לא הגעתי הבנתי. למהות של הכל, אז אני בעצם בוא. מונעת מהבעל חיים להגיע לריפוי. זו התפיסה שלי, אוקיי? עכשיו, השנים של עבודה ושל חקירה ושל לימוד, ובסופו של דבר של ניסיון קליני, בעצם מאפשרים לי לעשות את הסלייסים האלה, כזה במרכאות כמו רנטגן היום. זה כזה טה-טה-טה-טה-טן, טה-טה-טה-טה, אוקיי, הבנתי. אוקיי? שזה דברים שהם במרכאות שנים, מעל 20 שנה שאני מתרגלת אותם. ועוד הרבה לפני, כי תנועה תמיד עניינה אותי. עכשיו, אז בעצם ככה הראש עובד. עכשיו, אז סתם דוגמה, אוקיי? יכולים להגיע אה, כלבים לקליניקה שהבעלים התלוננו שיש כנראה, כן, כלבים בוגרים, כנראה יש היפ דיספלזיה מאוחרת לכלב. ואז אני מסתכלת ואני אומרת, אני לא מכירה כזה." לא מכירה כזה. למה שפתאום בגיל בוגר יהיה לכלב היפ דיספלזיה אם האגן שלו היה פיקס עד אותו רגע? אז ברור לנו שהבעיה היא לא שם, אלא אם כן הייתה תאונה, האוטו התנגש בו, סבבה, אין לנו ויכוח. אבל אם לא, איך הגענו לזה בכלל? אוקיי?
ואז אפרופו רנטגן, חלוקה, טיק טיק טיק, פרווה, מרידיאנים, לה לה לה, ואז אני אשאל, תגידו, הכלב לפעמים משתעל? אני, כן, האמת היא שבחצי שנה האחרונה הוא משתעל. תהיה אוקיי, האם השיעולים האלה קורים סתם באמצע הלילה פתאום הוא מתעורר ומשתעל? האמת שכן. אמר לי, אוקיי, אז לכו תבדקו את הלב. עושים בדיקת לב, ובאמת יש בעיה בלב. עכשיו, במרכאות, מה הקשר בין האגן ללב? איך הגעתי לזה, אוקיי? אז אני אגיד. דבר ראשון, number one, כן? כשהלב מפמפם, הוא מפמפם דם לכל הגוף. קצוות, גפיים, לא האיברים הקריטיים של הגוף. אז אם הלב קשה לו, לב מוגדל, לב עייף, לא משנה, נקרא לזה בכל מיני שמות, זה אומר שהיכולת שלו לפמפם באופן עקבי ומסודר דם לכל קצות הגוף באופן סדיר, פוחת. ככל שהכלב בוגר, והשרירים שלו לא בטונוס מספיק חזק, הדם לא זורם מספיק טוב, השרירים נחלשים. איפה קודם נראית החולשה? בקצה הרחוק ביותר של הלב. באזור האחורי של הגפיים, אוקיי? ואז אנחנו נראה, ואז אני אשאל אותם, למשל, כשהכלב בתנועה, בטיולים, כן? הוא נחלש או מתחזק בתנועה? האמת היא הוא מתחזק. ככל שהוא זז יותר, התנועה יותר טובה. נכון, כי הדם זורם יותר טוב, אוקיי? עכשיו נטפל בלב, ופתאום נראה שהתנועה משתפרת משמעותית. אוקיי? עכשיו, זה דברים שצריך להבין שבעיות תנועה זה קצה קרחון, אוקיי? זה הסימפטום, זאת לא הבעיה, אוקיי? אנחנו רגילים שמה שקופץ לנו מול העיניים זאת הבעיה, כן? ככה גם הרפואה מלמדת אותנו. מה שאנחנו רואים זה הדבר שצריך לטפל בו. לא, אוקיי? מה שאנחנו רואים צריך להתחיל ממנו לחקור מה הבעיה באמת, אוקיי? עכשיו עוד דוגמה לבעיות תנועה, כן? לכל מיני צליעות. נגיד, אחד הדברים המשמעותיים ביותר, בגב מקומר, אוקיי? שאחר כך בגילאים מאוחרים יותר גם יכול להפוך לפריצות דיסק. אז בעצם, אם אני ככה מחזירה אתכם למה שאמרתי קודם, אחד השרירים המשמעותיים ביותר והחזקים ביותר של הגוף הוא שריר הפסואס, אוקיי? עכשיו, זה שריר שמתחבר מבסיס השרעפת עד לאזור מפרקי הברכיים, אוקיי? מבפנים. נגיד אם זה הגב של סתם דוגמה, כלב, סוס, חתול, זה לא משנה. ואז יש לנו בעצם את עמוד השדרה. מתחת לעמוד שדרה, לשרעפת השריר מתחבר פה, וכמו גומי הוא נמתח מבפנים, טק, למפרקים של הברכיים. אוקיי? עכשיו, אם יש לי בעיות עיכול, אם יש לי נטייה לחרדות, כן? זה אומר שבעצם השרעפת שלי יש לה נטייה להתכנס, אוקיי? נכון? תחשבו איך אתם מרגישים כשאתם כל הזמן בחרדה, אוקיי? נשימות קצרות, אי אפשר באמת לעשות נשימות נעימות, מלאות, שנתי וום, אוקיי? כי אנחנו כזה... עכשיו, בעלי חיים רואים את זה, כן? הם מלחיתים, אוקיי? אפרופו כשהם בחרדה מאוד גדולה. מה שאומר שכל האזור של השרעפת מתכווץ. עכשיו, מה דבר כזה אומר לי לאורך זמן? זה שכל השריר בעצם נמתח כלפי מעלה עם השרעפת. עכשיו, אבל השריר יש לו מתח מסוים. אז מה זה עושה לשלד? זה מתחיל לגלגל אותו, כי אנחנו צריכים את הזווית לברכיים. אז מתחיל להיות בעצם בליטות בגב, גב אמצעי תחתון, אוקיי? ואז מה אנחנו נראה? אנחנו נראה שיש פחות ופחות כיפוף של הברכיים. כן, הם לא יכולים לכופף את הברכיים, השריר לא גמיש, הוא כולו מתוח כלפי מעלה. אז בעצם עם הזמן, פתאום אנחנו נראה שיש מתח או קרע ברצועות ברכיים. למה? כי לאורך זמן יש לנו תנועה לא בריאה ולא נכונה, אוקיי? ובעצם חוסר גמישות, ואז יש לנו שחיקה של התנועה,
ובמקום שתהיה תנועה כזאת, יש תנועה כזאת, טק, בעצם נקרעת הרצועה, אוקיי? ואז הבעיה היא לא, זה אני אומרת מנקודת המבט שלי, היא לא בלנתח את הרצועה, היא בלשחרר את השרעפת, אוקיי? היא בלהרפות את כל מערכת הגב, אז זה שלב ראשון. מה קורה אחר כך? הם מתבגרים, מגיעים לגיל 7, 8, כבר הכל נורא מתוח, הכל נורא מוחזק, ואז יום אחד הם קופצים מאיפשהו, מהספה, מהמיטה, 2-3 מדרגות, נוחתים לא טוב, טק, נפרץ הדיסק. למה? כי המתח שריר היה כל כך חזק על האזור הזה, שהזוקפי גב כבר לקחו, טק, כיוונים אחרים, פף, הדיסק קופץ החוצה. אוקיי? וככה נוצרות לנו פריצות דיסק בגילאים הבוגרים יותר. עכשיו, יש את זה גם אצל כלבים צעירים, הרבה פעמים זה יהיה בגלל חולשה בשרירים, חוסר הזנה, במיוחד מגילאים מאוד צעירים, ואז כבר אנחנו נראה פריצות דיסק, גם סדרתיות, בגילאים הצעירים יותר, וזה באמת קשור לכל מה שקשור להתפתחות, פיתוח שריר, בניית שריר וכל הדברים האלה. אז הדברים שקשורים לשלד, כן, הם אף פעם לא השלד עצמו. הם מה קדם לזה, מה הייתה השתלשלות האירועים שהביאה לזה, איך הגענו למצב הזה. עכשיו, למה זה כזה חשוב? כן? במרכאות, יאללה, מה זה משנה? אז ככה, השרעפת שלו מתוחה. בגלל זה יש לו פריצות דיסק, או זה בגלל שההתפתחות שלו לא הייתה 100, בגלל זה יש לו בעיות אגן. למה זה כזה משנה, כן? כי במרכאות, יאללה, נטפל בבעיה, שיעשה אה, מנוחת כלוב, או מנוחת תא, או whatever, ונמנע ממנו לקפוץ על כל מיני דברים גבוהים, ואם אפשר נעשה לו הידרו, ויאללה, נמשיך הלאה, הכל יהיה בסדר. אוקיי? אז התשובה היא לא. כי בסופו של דבר, עם הרבה מהבעיה, למה משמעותי להבין את המקור, אוקיי? נגיד למה, סתם דוגמה, אחת האמירות הנפוצות ביותר עם כלבים עם קרע ברצועה, כל וטרינר יגיד את זה, באתם לעשות ניתוח לברך אחת, בטווח של חודש עד 3 חודשים אתם תצטרכו לחזור לברך השנייה. כן, זאת אמירה, זה ככה הם אומרים את זה. זה כאילו במרכאות ידוע מראש. יש אפילו וטרינרים היום שאומרים בואו ננתח כבר את שניהם וזהו. אוקיי? עכשיו, למה זה? כן? למה בעצם על פניו? כן? בואו רגע נחשוב בצורה פשוטה. למה על פניו, אם הפתרון לבעיה הוא לנתח את הרצועה, לקשור שם את מה שנקרא במרכאות, אם זה הפתרון, אז למה בכלל שתיקרא הברך השנייה? כאילו, מה ההיגיון? אם זה באמת רק זה. באמת, אני אומרת, בואו נשאל רגע שאלות, סתם התבוננות, חשיבה. כן? כי על פניו, אם הבעיה היא בברך הזאת, ושם נקראה הרצועה, ופתרנו את הבעיה, למה שתיקרא הברך השנייה? כי הזמן שיקום שלה קצת יותר עומס על הרגל השנייה, עדיין, אם הרגל בריאה, מה זה משנה אם היא קיבלה עוד טיפה עומס? אוקיי? אבל הרגל לא בריאה. זה בדיוק העניין. אבל למה היא לא בריאה? כי אין שם שריר שמחזיק. אבל למה השריר לא מחזיק? כי יש לו ענייני הזנה, חוסרים תזונתיים, חוסרים מצטברים. אוקיי? רגע, לכו אחורה, תתחילו לשאול שאלות. אז למה בעצם? איך הגענו למסקנה? למה זה נראה לנו נורא ברור וטבעי, כן? שאם עשינו ניתוח לאחד, בטח נצטרך לשני. כן? אותו דבר. אם יש כלב שעבר פריצת דיסק, והפתרון הוא ניתוח, למה שלא יפרוץ עוד דיסק אחר כך? אם מלכתחילה הבעיה היא לא הייתה הפריצה עצמה, זה לא קרה בתנועה. כן, סבבה, הוא הלך, ירד מדרגה, נפרץ. למי נפרצים דיסקים מלרדת מדרגה? כן? באמת, כאילו, רגע כזה, בואו נתבונן על הדברים עם סימני שאלה. אז זה אומר שאם אני לא קיבלתי תשובה שם, כנראה הבעיה היא לא משם. עכשיו, למה חשוב להבין מאיפה הבעיה? כי אז אני יודעת במה אני מטפלת. אוקיי? אם אני יודעת שהבעיה זה שרירים חלשים, אני אחזק את השרירים. אני אעבוד על תוספי תזונה נכונים, על תזונה מאוזנת, על ספיגה, אני אגביר את הספיגה ואחזק את מערכת העיכול. אפרופו, אם הבעיה שלי זה שהשרעפת שלי נעולה,
אז אני אשחרר את השרפת, כי עד שאני לא אשחרר את השרפת, השריר הפסואס לא ישתחרר והוא לא יחזור למקום שלו, ואז זה לא יעזור לשחרר את כל הכימור בגב, ואז אין לי יכולת להרפות מהעומסים והמתח הגדול של השרירים באזור. אז זה לא משנה שאני אעשה ניתוח לפריצת דיסק או אנתח את הרצועות של הברך, אם לא שיניתי שום דבר. אז ברור שזה ידוע מראש שיקרה עוד פריצת דיסק, ידוע מראש שיהיה עוד אמ, קרע ברצועה השנייה, או אפילו פריצת צווארית מהעומסים שהם מנסים לווסת אחר כך למקום אחר. ברור, כי מלכתחילה מה שהיה אמור להחזיק הכל, לא מחזיק. אוקיי? אוקיי, אני רגע אראה את השאלות. אז ככה, במיוחד גפיים קדמיות שכלל לא מחוברות לשלד עם עצם בריח שאין להם. נכון. חד משמעית. ואז זה לגמרי השרירים. איך משחררים שרעפת? זה, יש כל מיני דרכים לשחרר את השרעפת. חלק זה מסאז', חלק זה באמת תזונה, תוספים, וחלק זה תנועה. כאילו, אפרופו ללמד תנועה בריאה יותר, נכונה יותר, אוקיי? גם להוריד את החרדה עוזר לשחרר את השרעפת, כן, אוקיי? עכשיו, חלק ממה שצריך להבין זה, נגיד, אוקיי, מגיעים אליי כלבים גדולים, או אם אני רגע אהיה בעולם הכלבים, כלבים גדולים, שאו שהמליצו להם לא לעשות להם את הניתוח, אוקיי? או שהבעלים לא רוצים לעשות את הניתוח, אוקיי? מישהו מהצדדים בחרדה מהניתוח. אוקיי? ואז הם אומרים, אוקיי, איך אנחנו עוזרים? בעצם אה, להימנע מניתוח, לעשות את העבודה הנכונה ולהגיע למצב שהשלד פעיל כמו שצריך. אז אני אומרת, אוקיי, אז קודם כל, זה גם המנטל, אבל גם הפיזי. מה זה אומר? אז כמו שאמרתי, קודם כל אנחנו נראה מה החוסרים, מה התזונה הנדרשת, מה הפעילות שצריך להתאים. עכשיו, אם יש לי בעל חיים צעיר מאוד, היפראקטיבי, כן? הרבה פעמים זה קורה לא מעט לכל המתחרים, הבורדרים, טו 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 טו, טק. אוקיי? עכשיו, ואז זה לא רק שצריך לשקם אותם, גם צריך ללמד אותם ללכת. לא לרוץ, לא לקפוץ, ללכת. אוקיי? עכשיו, חלק מהעבודה היא באמת עבודה התנהגותית. אני צריכה הרי מה הם עושים, כן? מה כל הכלבים עושים, כן? לא משנה אם הם פיצים, ענקיים, הם מרימים רגל ולא מוכנים לדרוך עליה. למה? כי כאב לי. מתי? קודם. אוקיי? כבר השתחרר, הכל בסדר, יכול... אבל כאב קודם. אוקיי? ואז מה הם עושים? הם הולכים מהר על 3 רגליים. זה לא ישקם אותם בשום צורה לשום דבר. אז מה נכון לעשות? קודם כל, הולכים לאט לאט. אבל מה זה לאט? כמעט רוורס. למה? שלא יהיה להם ברירה, הם לא יצליחו להחזיק איזון על 3 רגליים באיטיות כזו. אז הם יהיו חייבים להניח את הרגל הרביעית ולגרום לה ללכת. עכשיו, למה זה משנה? כן? כי בהליכה איטית כזאת, גם הם חייבים ללכת על 4 רגליים, גם הם מבינים ולומדים איך הם יכולים ללכת נכון בלי שזה יכאב להם, בלי שזה יקפיץ את הכאב העצבי. הרי בסופו של דבר הכאב של ברך שהרצועה נקרעה, זה כמו שאנחנו חוטפים את המכה פה, שלפעמים נוחת כזה על פינה של משהו ובא לנו למות מהזץ שמגיע. זה בעצם הכאב שהם חווים, זה טק, לא, לא דורך על הרגל יותר, אוקיי? ואז אנחנו צריכים להזכיר להם. כן? לא, זה לא כואב כשעושים את זה נכון. לא כל פעם אנחנו נוחתים עם המרפק על פינה של משהו וכואב לנו. אלא אם נעשה את זה לאט ונכון, אתם תלמדו שאתם יכולים ללכת על 4 רגליים. עכשיו, למה עוד המשמעות? חיזוק שריר. אם הם נמנעים מלדרוך על הרגל, הם לא מחזקים את השריר. ואנחנו רוצים שהם יחזקו את השריר. אז אנחנו נכריח אותם ללכת לאט שיחזקו את השרירים. אוקיי? אז בעצם תהליך הבנייה חייב להיות גם מותאם לתהליך ההבנה המלא של מה אני רוצה להשיג בכל הסיפור הזה, כן? זה גם להבין מאיפה זה מגיע, וגם לאן אני לוקחת הכל, אוקיי? איזה תוספי תזונה מומלצים לשיפור ספיגת המזון? אני אגיד זה ככה.
אם המקור של הבעיה הוא מקור קצת יותר עמוק בתהליכי ספיגה, אז זה לא ייפתר בתוספי תזונה, כי תוספי תזונה הם חלק ממה שלא נספג גם ככה, אוקיי? ואז באמת צריך לעשות עבודה של שיקום מערכת העיכול. יש היום קיצור דרך במרכאות, אפשר לקנות את המוצרים שלנו, מוצרי מדף, אחד מהם הוא בדיוק שיקום מערכת העיכול, הרכב של צמחי מרפא סינים שעושים את העבודה מעולה, וזה ייתן בעצם את הבסיס לתהליכי ספיגה. אם סך הכל תהליכי הספיגה הם טובים, כן, שזה דיברתי במפגשים קודמים על כל מיני ענייני עיכול ותהליכי עיכול, אז יש דרך להבין כן עובד, לא עובד, כן נספג, לא נספג. אז נכון, אפשר לעבוד עם תוספי תזונה, אבל אז תוספי תזונה מאוד קשור פר בעל חיים. מה כל אחד צריך, מה נכון לתת, לאיזה תקופות לתת. אין כזה דבר, במרכאות, משהו גלובלי שמתאים לכולם. כל גוף עובד בדרך אחרת, יש לו את המגבלות שלו, את החוסרים שלו, את הדרך גדילה, אז כל אחד זקוק למשהו אחר. האם במקרה שכבר נקראה הרצועה עדיף ניתוח ובמקביל לטפל במקור הבעיה או רק לנסות לטפל? מהניסיון הקליני שלי, רק לטפל. אין צורך לעבור בניתוח, אוקיי? כאילו, עצם תהליך השיקום, תמיד אני אומרת את זה לאנשים, גם אם תעשו את הניתוח אתם תצטרכו לעשות אותו שיקום, רק התוצאה הסופית תהיה פחות טובה. כי הניתוח מגביל את התנועה ברמה מסוימת, לעומת אם פשוט נעשה את העבודה ונבנה נכון הכל, ובסופו של דבר השלד ייבנה, יחזיק, וזאת למידה. ברגע שלימדנו פעם אחת את הגוף שהוא יכול לתקן את עצמו, הוא יעשה את העבודה הנכונה לתקן את עצמו עוד פעם ועוד פעם. אם אנחנו לא ניתן לו הזדמנות לתקן את עצמו, ובעצם על מקום טראומטי נוסיף עוד חוויה טראומטית, אנחנו כבר מגבילים את הרקמה בכמה רמות של שיקום, אוקיי? גם אם הרצועה של הכלב ספורטיבי תחרותי, בעיניי במיוחד, אוקיי? כאילו, פה אני מדברת גם אפרופו על סוסים, גם על כלבים, חתולים ספורטיביים אני מודה עוד לא פגשתי, אבל סוסים גם, קרעים בגיד, כל מיני רצועות ברכיים רפואיות, שיש את זה גם לסוסים לצערנו, גם בגלל כל מיני שלבי התפתחות ראשונים שלא הזדמן להם לעשות את זה כמו שצריך. אז זאת עבודה. העבודה שלי היא לבנות להם את השרירים. זה אני יכולה להגיד לכם, אגב, גם מהקליניקה שלי, הייתה תקופה שעבדתי עם בני אדם ספורטאים, שלא רוצים לעבור ניתוחים, כי אחר כך זה מגביל להם את התנועה, כל מיני רוכבי אופניים אקסטרים וכל מיני כאלה, היו מגיעים אליהם. היו מתרסקים לחלוטין עם האופניים, היו אומרים, לא, אנחנו לא עוברים ניתוחים, תעזרי לנו. ואז הייתי עושה איתם עבודה של תזונה, תוספים, מה שצריך, צמחים, והייתי משלבת דיקור גם. חודש, חודשיים, הם עושים גם את הפיזיותרפיה שלהם, חוזרים לפעילות, זהו. חוזרים אליי אחרי חודשיים, מפורקים עוד פעם. אבל זה כבר כי זה בני אדם, זה משהו אחר. אבל בגדול, ברגע שאנחנו נותנים לגוף את היכולת להבין איך הוא יכול להחזיק את עצמו, לשקם את עצמו, לבנות את עצמו, אז הוא יודע גם לתקן את עצמו, והוא גם יודע להימנע מדברים, אלא אם כן זה רוכבי אופניים שעפים מכל מיני צוקים, אבל בגדול הם יודעים, הגוף יודע איך לתקן את עצמו, איך להחזיק את עצמו, איך לדייק את עצמו, וזאת למידה, כן? בסופו של דבר, אני אגיד את זה ככה, אני רגע מפרידה את עולם הספורט מעולם הכלבים הביתיים, הסוסי ליז'ר נקרא לזה, ולמה? כי כשבעלי חיים הם בסטטוס ספורט, יש להם מודעות גוף מאוד גבוהה. אוקיי? אלה שלא, לא מצליחים להגיע לרמות היותר גבוהות, כי הם פשוט לא מודעים לעצמם והם נפצעים הרבה. מי שכן ומתחרה, יש להם מודעות גוף גבוהה. ואז היכולת שלהם ללמוד זה יותר נוח, זה יותר משחרר. הזווית הזאת יותר טובה, ככה יותר טוב להיכנס לתנועה, והם מדייקים. ואז הם מונעים מעצמם מלהגיע לפציעות מיותרות. גזים זה סימן לחוסר ספיגה עם ריח חזק? כן. אוקיי? למה בעצם? כי בעצם גזים עם ריח חזק אומר שיש תסיסה משמעותית במערכת. אוקיי?
כשמשהו תוסס מדי, זה הריח המסריח, זה אומר שתהליכי העיכול לא קורים בצורה מיטבית, אוקיי? ואז צריך לעשות עבודה על מערכת העיכול כדי לעזור לשחרר, לעשות עבודה נכונה, ספיגה נכונה, להבין כי סמרה אולי לא מתפקד נכון במעידק, אולי יש טפילים שצריך לאזן, משהו במערכת החיידקית לא מספיק מאוזן. הרי זה אינסופי ללמה מערכת העיכול לא תהיה מאוזנת, אבל זה בהחלט סימן לזה שיש שם חוסר איזון. אוקיי, עוד שאלות. בינתיים, עד שתכתבו את השאלות, אז אני אשתף. יש כמה דברים, אוקיי? אחד, יש את הקורס רוקחות, אוקיי? ולמה בעיניי הוא דווקא חשוב וטוב, אפרופו מערכת עיכול, ספיגה, איזון. בעצם הקורס של הרוקחות, המטרה שלו זה ללמד בעצם את עולם השמנים האתריים, ההידרוסולים, רוקחות טבעית, איך אפשר לעבוד עם בעלי חיים מעולם הצמחים, לאזן אותם, לחזק אותם, לתת להם את מה שחסר להם למערכת, אפרופו הפחתת חרדה וסטרס, עבודה נכונה על שרירים, ובעיניי אחד הדברים המדהימים והמרתקים ביותר בכל מה שקשור לעולם התקשורת, דווקא התקשורת, עם בעלי חיים דרך צמחים, שמנים, הידרוסולים, זה הדרך שלנו לשאול אותם, כן? איך אתם מרגישים? מה עובר עליכם? כן? הרי בעל חיים שיבוא ויגיד לי, אני בוחר, סתם דוגמה, בשמן ברגמוט, אוקיי? יצאתי לו כמה, הוא בחר את זה, ממש רצה את זה. מה זה אומר לי? בעצם מה הוא מספר לי? אז הוא מספר לי שהוא טיפה חסר ביטחון, הוא מספר לי שיש לו קצת כאבי בטן, הוא מספר לי שקשה לו עם שינויים גדולים בחיים, אוקיי? רק מסניף אחד של שמן. אם אני יודעת מה השמן הזה עושה, אני בעצם מקבלת מלא אינפורמציה ברגע אחד, אוקיי? לעומת זאת, אם הוא יבחר בשמן ורדים, אוקיי? למה דווקא שמן ורדים מכל השמנים? על מה השמן הזה עובד? השמן הזה עובד על לפתוח את הלב, על קשר, על איזון הורמונלי, אוקיי? אז כל הדברים האלה בעצם זה דרך של תקשורת, דרך של הבנה של מה בעל חיים מספר לי, והכי חשוב זה דרך לעזור להם, כן? אפרופו בעיות שלד וענייני תנועה, אז יש אחלה שמנים אתריים שעוזרים להוריד כאב, להוריד אי נוחות, אה, אה, פתאום אני רואה בהודעות תמונות של כלב חמוד. אה, ובעצם כל הדברים האלה הם דרך מצוינת לתקשורת עם בעלי חיים. אז אני ממש מזמינה אתכם להצטרף לקורס, ויש את כל הפרטים לדעתי גם בהודעות, בטח רוזה העלתה את זה כאן, וגם באתר, בדפי נחיתה, במיילים, תקבלו את כל האינפורמציה. אוקיי, אחרי ניתוח פריצת דיסק, כמה זמן מנוחה היית ממליצה, קייג' רסטים בכלל? אני אגיד את זה ככה, אם הבעל חיים בטיפולי, יש לי הנחיות לבעל חיים. ככה על גלי האתר, עד שאין גישה ספציפית לאיש מקצוע שמלווה את התהליך, תעשו את מה שהאיש מקצוע האחר אמר לכם. אין כזה דבר משהו כללי. זה פר בעל חיים, המצב, הגיל, סביבת חיים, טמפרמנט, זה תלוי בהרבה דברים. הרגל הקדמית הימנית רחבה יותר ופתוחה, תלוי. כרגע בזווית הזאת נכון, אבל אם אני מסתכלת על זווית השכיבה, זה לא לגמרי מדויק, זה תלוי. צריך לראות בתנועה, צריך לראות חוץ מזה שזה ממש חמידות, זאת ההבחנה שלי, זה חמידות. זה צריך לראות, אי אפשר לדעת ככה. צריך לראות תנועה, צריך לראות כל מיני זוויות תמונה, לפעמים סתם הזווית נראית ככה, העמידה,
במרכאות זה 1, 2, 3 דג מלוח בשביל התמונה, ואז הם פתאום עומדים בדרך מסוימת, שזה סתם נראה לנו משהו שהוא לא בהכרח נכון. אז זה משתנה. אוקיי, עוד שאלה. באמת חמידות. אם בא לכם סתם להעלות תמונת חמידות, גם סבבה. אוקיי, אז אם אין עוד שאלות, אז ככה, אני באמת מזמינה אתכם להתחיל להתבונן על התנועה של הבעלי חיים שאיתכם, אוקיי? להתבונן מה בעצם הם מנסים לספר, על עצמם או על הדרך קשר ותקשורת איתנו, אוקיי? האם תמיד הצליעה מופיעה בתקופת חיים שאנחנו בדיוק בכל העומס, בדיוק בכל הבלגן, בדיוק בכל הלחץ? כן, אפרופו הזמנה רגע בואו נרגע, אוקיי? או לחלופין, זה מופיע בדיוק, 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 שסוף סוף הכל רגוע. אוקיי? במרכאות, או, סוף סוף יש זמן בשבילי. אז הנה, בוא נטפל בבעיה הזאת, אוקיי? וחלק מהדברים זה באמת הבנה עמוקה. מאיפה מגיעה הצליעה, לאיזה מערכת זה קשור. לא להישאר עם מה שהעין רואה. כן? תזכרו, מה שהעין רואה זה קצה הקרחון. לא סתם אנחנו רואים את זה. מה קורה מתחת, מה השכבות הפנימיות, מה הרבדים הפנימיים, העולם הרגשי, לא נכנסתי איתכם בכלל לעולמות הנפשיים של צליעות, נעשה את זה בפעם אחרת. זה עולם מלא ועשיר, אז תמיד צריך להסתכל ולהגיד, אם זה מה שראיתי, עכשיו איך עושים צעדים אחורה, מאיפה זה הגיע. מתי זה התחיל, כמה זמן זה נמצא, מה הטריגרים של זה, מה העונות של זה, מה הסיטואציות חיים של זה, אוקיי? להתחיל לשאול שאלות, ככה, לפתוח את הראש. ובעיניי הדבר הנוסף החשוב ביותר, מהם הפתרונות שיש לי כפתרון לפתור בעיה, אוקיי? אם הפתרון הוא, כמו שאמרתי, ננתח אחד ואז צריך לנתח את השני, אז זה ברור שזו לא זאת הבעיה, אוקיי? זה אולי פתרון לסימפטום מסוים, אבל זאת לא הבעיה. אז תמיד גם לפי ההמלצת טיפול, לנסות להבין האם זה יפתור את הבעיה או האם זה אקמול. אם זה אקמול, סבבה, אין בעיה, אפשר גם לתת אקמול, כן? אבל עד שאנחנו לא נפתור את המקור, אנחנו נמצא את עצמנו באקמולים בלי סוף, אוקיי? אז תמיד צריך להבין מה ההיגיון, מה ההיגיון שיושב מאחורי. האם באמת יכול להיות שאם פתרתי את הבעיה אז עכשיו היא תצוץ במקום אחר? כן, במרכאות שמתי פקק בצד הזה של הדלי, אבל פתאום נהיה לי חור במקום אחר, אז זאת לא הבעיה, יש משהו שכל הזמן עושה חורים, אוקיי? אז ככה החשיבה צריכה להיות, ההתבוננות צריכה להיות, כן? כל הזמן תהיו במצב של חקירה. למה? איך? מתי? מה באמת הפתרון? האם זה באמת פתרון? אוקיי? וככה אתם תוכלו בעצם להתחבר יותר למה שהבעלי חיים שאיתכם מספרים לכם, וגם לתת להם באמת מענה מלא למה הם זקוקים. אז זהו, אז זה היה הסיכום. אז תודה שהקשבתם. היה לי כיף as usual. ואנחנו נתראה שבוע הבא. אז להתראות. תודה רבה. תודה רבה.